מה לא תרשיך ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב אמן ואמן. ברשות הרבנים, ברשות הרב, ברשות האברכים, הצדיקים שכאן, הבחורי ישיבות, כל אחד ואחד שנמצא כאן, כל אחד לפי מעלתו ודרגתו, ברשות מזמין הערב הראל וכל מי שקשור אליך לערב הזה. שהקדוש ברוך הוא יברך אתכם בכל הברכות שבתורה. שהתורה הזאת תתקיים בנו, בין רחוקים וקרובים, בין אוהבים ופחות אוהבים, בין מכירים ולא. אולי היום אחרי שנלמד את השיעור הזה, נגלה כמה הקדוש ברוך הוא לא שוכח לשלם שכר לשום בריאה, שאפילו מלמדת בלי כוונה או עם כוונה מצווה אחת. הקדוש ברוך הוא לא מקפח שום שכר של אף בריאה. הקדוש ברוך הוא לא שוכח אף אחד. היום נלמד דווקא מהחיות, מהבהמות, מעוף השדה, ואז נגיע גם לעיקר לבני אדם. מעלות, אני מקווה שאת השיעור הזה אנחנו נלמד, לא רק נשמע אלא נפנים ולא נשכח, כדי שנדע כמו שאומר הרב, ולא מציתי בכל מעלות התורה מעלה נשגבה, יפה וטובה עם ערך מוסף יותר, מכל המעלות שיש בתורה. כל המעלות שיש בתורה טובות הם, על המעלה הזאת אומר הרב, אין מעלה יותר ממנה. תכף נלמד כמובן גם מהי. אומרת התורה, ואני בכוונה ככה מתחיל לכם ככה שלב שלב, כדי שנלמד ביחד. אומרת התורה, שנאמר זה כלל, שנאמר בתורה ויהי זה מלשון צער, והיה זה מלשון שמחה. כן, ויהי בימי אחשוורוש, הוא אחשוורוש, זאת אומרת, בימי אחשוורוש היינו בצער גדול, גזרו עלינו גזרה קשה. אבל שעם ישראל יוצא ממצרים, כתוב, ויהי בשלח פרעה, פה משהו לא מובן. היה צריך להיות כתוב, והיה שפרעה שולח אותנו בשלוח פרעה. תגיד, בשלח פרעה, היו אלה, לא יודע מה. מה זה ויהי? בספר שמות כתוב ויהי. למה ויהי? מה, יש צער שאנחנו, חס ושלום, אנחנו יוצאים ממצרים? יש שמחה שיוצאים ממצרים. אבל תכף, אני משאיר את השאלות האלה רגע בצד, שתזכרו אותם, ותכף ניגע בהם למה לשון זכר, לשון נקבה, תכף בעזרת השם. השאלה הקדוש כותב, וככה מביא הילקוט ראובני מביא, והוא כותב, ואנשי קודש תהיון לי, ובשר בשדה טרפה לא תאכלו, לכלב תשליחון אותו. שוב אנחנו רואים פה איזשהו חס ושלום, כן? אפשר להגיד את זה, איזה חס ושלום, איזשהו, לא נכון להגיד את זה בלשון נקבה זכר, כן? טרפה זה נקבה או זכר? טרפה אחת או אחד? נקבה. כתוב בפסוק, ואני מקריא לכם, טרפה לא תאכלו, לכלב תשליחון, אותו. רבנו, היה צריך להיות כתוב, אותה. בסדר? עד לכאן, שוב אנחנו רואים כביכול איזשהו משהו שהוא, חס שלום, כן? לא מדויק. הלאה, אז יש פה כמה וכמה שאלות שאני רוצה לשאול אתכם, בעזרת השם נענה על זה ביחד. קודם כל, מה, חסר בהמות בעולם? חסר חיות להאכיל אותם? מה, חסר עריות, נמרים, חתולים, יודע מה, עכברים, דווקא את הכלבים, למה? שנית, השאלה שנשאלת פה כזו, למה אני צריך להאכיל אותם? למה אני מצווה שאם עכשיו שחטתי עוף, בשר, בהמה, והשחיטה לא כשרה, היה פגם בסכין, או היה פגם בבהמה עצמה, כן? אז אני אמור לקחת את הדבר הזה, הגדול הזה, הבעל ערך הזה, ולהשליך אותו לכלב. למה דווקא לכלב? זו גם שאלה. הלאה. והשאלה, כמו שנשאלה מקודם, למה לשון טרפה בלשון זכר ולא נקבה, ולמה בעצם זה יום שמחה לצאת ממצרים. אז למה כתוב ויהי מלשון צער?
אז על זה אנחנו קצת ניגע בשיעור הזה, ובעיקר של השיעור, ונצא מפה עם שיעור מתוק, שאני מקווה שכמוכם כמוני תתרגשו ותתחזקו בנושא שאותו הכנו לכאן. רבותיי, אומרים חז"ל הקדושים, שהקדוש ברוך הוא הקה את המצרים במכת בכורות, כן, מכת בכורות הייתה המכה האחרונה, עשירית. הכלב ידוע שבטבעו הוא מריח אדם זר, מה הוא עושה? נובח. ובמכה הזאת הכלב הריח את הזר ולא נבח. זאת אומרת, הכלבים שתקו. הם לא עשו מצווה, הם לא הניחו תפילין, הם לא שמרו שבת, הם לא לימדו אותך שום דבר, הם רק מה עשו? הם הגנו על עם ישראל, הם גם לא הגנו אני מוכן למות על העם. אני פשוט, בשפה שלנו, לא יוצא עד מדינה. אני לא מלשין עליהם. אני לא מלשין. ועל זה אומר הקדוש ברוך הוא, זכו הכלבים ששילם להם הקדוש ברוך הוא ארבעה פעמים. נתן להם שכר כפול ארבע. מה השכר? אומרת התורה, כל בשר, כל נבלה, כל שאריות של אוכל, הדין הוא להלכה, לתת אותו לכלב. שתבין, אראל, כלב לא עשה מצווה. כלב לא עשה איזה חסד, כביכול. אבל בזה שהוא לא נבח ונשמרנו, אומר הקדוש ברוך הוא, זה החסד הכי גדול שהוא עשה איתנו. ועל החסד הזה, עד ביאת משיח, כולל בימים ההם, אתה כל ימי חייך מצווה, כל בשר טרפה, כל נבלה, כל שארית שנשאר לך מהחמין בשבת, אתה מצווה לתת לו לאכול. למה? הכרת הטוב על זה שהם לא נבחו. על אחת כמה וכמה אתה אומר שמה ישראל. תכף. תבין, רבותיי, אני הולך איתכם מהנמוך. ואז נגיע להכי גבוה. לא נבח. בשפה שלנו, חבר שלך בונה יחידת דיור בחצר, ואתה גברי, לא מלשין לעירייה. אומר הקדוש ברוך הוא, אני גאה בך. אתה ודורי דורות אחריך, אני אשלם לכם שכר. מה עשית? לא נבחת. שתבח שמך לעד. לא יצאת מלשין. אומר הקדוש ברוך הוא, שכר שני הוא, שבצועתם של הכלבים לא הולך אפילו הצועה לריק. כן, לא ניכנס עכשיו ללחוץ סתם, כבוד הרב, ודאי לי שהרב מלמד לכם פה את כל ההלכות, אבל בלחוץ סתם ידוע שעיבוד של האור מאבדים אותו, גם של ספר תורה, גם של מגילה, גם של מזוזה, מאבדים אותו, גמרא בירושלמי ועוד מקומות שהבאתי את זה באחד השיעורים שלי מקורות, מאבדים את זה עם צועת כלבים. לא צועת אדם, לא שום צועה של אף בריאה, עם צועת כלבים, אומר הקדוש ברוך הוא, אפילו הסירחון שלהם, הוא אני מקדש אותו על הדברים הכי מקודשים לעם ישראל. למה הוא לא נבח? שכר רביעי, אומר השם. מה השכר הוא? אומר הקדוש ברוך הוא, מרן בשולחן ערוך, מביא גם הרמב״ם, מביא הבית יוסף, האם מותר להאכיל חיה, בהמה, ביום השבת? האם מותר להאכיל? אם היא שלך, ואם היא לא שלך, אם היא לא שלך, זה מוקצה בשבת. אומר הקדוש ברוך הוא, נכון, זה מוקצה בשבת, נכון, אסור לך להאכיל את מה שלא שייך לך, אתה לא אחראי עליו, אבל אם זה כלב, כן. סליחה על מה שאני אומר, שלא יישמע לא נכון, שלא יצאו דברים מהכשרם, סליחה על מה שאני אומר. אומר הקדוש ברוך הוא, כן, תחלל שבת תאכיל אותם, חס שלום, לא, זה לא חילול שבת, כן, כן, חס שלום. אומר, למה? הם הכלבים לא נבחו. ממשיכה התורה ואומרת, אומר הקדוש ברוך הוא, אני לא מקפח את שכרם. לא מקפח אני אותם. שעוד עשית איתם חסד.
שאדם אחרי 72 דקות עבר לו זמן ברכת המזון. למה? אחרי 72 דקות הקיבה שלך כבר רעבה. עשה הקדוש ברוך הוא חסד עם הכלב שאצלו הקיבה מלאה ועדיין שבעה 72 שעות. אכלת שוארמה? אתה עוד שעה ו-12 דקות בא לך בגט שניצל. הכלב שלושה ימים לא רעב. למה? הוא לא נבח, הוא לא מלשים. הוא לא נבח, הוא עשה מצווה. בזכותו ניצלו בישראל, שתבח שמך לעד. יפה, נכון? ברור לי שכולכם יודעים את זה כאן, ומי שלא ידע, או משחק אותה ככה פשוט לא יודע, ודאי לי שמענבה עושה את זה. אבל גדול, אבל גדול. אומרת התורה, עד כמה הכרת הטוב לכלבים, עד כמה הכרת הטוב, הגמרא בירושלמי מביאה שיום אחד יצא סוחר אחד מחוץ לביתו, מחוץ לעיר. והשאיר את הכלבים שלו במלונה, בחצר, והיה הוא סוחר גדול, ממולח, אחד שעשיר. לאחר כמה ימים חוזר הביתה, אשתו רועדת, בוכה ושמחה יחד, והכלבים שלו עם הלשון, אמר לה, פגע בך הכלב הזה? זה הכלב הזה, פגע בך? אמרה לו, לא, באו ארבעה ליסטים, באו ארבעה שודדים, ורצו לאכול אותי ולגמור אותי ולרצוח אותי ולשדות את ביתי. ולא היית. וזה הכלב קרע את הרצועות, קרע אותם לגזרים, מאכל להם את הראש, נשך להם את כל הגוף, וחלקם הצליחו לברוח, חלקם אולי בדרך כבר מתו, לא יודעת, אבל זה אם לא הוא, אני מתה, וכל מה שיש פה בבית היה הולך. הסתכל הכלב, נתן לו לאכול. ומאותו יום, כל מי שהיה בא על שולחנו, היה יושב עם זה הכלב, כולם אוכלים, והכלב אוכל בראש. יום אחד הוא הזמין איזה רב הביתה, איזה צדיק אחד, הביא איזה צדיק ממעלות. אמר לצדיק ממעלות, בוא, שמע, אני רוצה לארח אותך, יש עניין לארח תלמידי חכמים בבית, כל המכניס תלמיד חכם לביתו, מברך את ביתו, ששם מקור הברכה, ככה מביאה המשנה, כן, יהיה ביתך בית ועד לחכמים. יום הוא יושב, הצדיק הזה, הוא מוציא לו סטייק טומוק מהמנגל, מה זה סטייק? אומר לו, רבנו, תראה איזה סיבים, רבנו זה היה בוואקום, זה 300 שקל קילו, פנק אותך, רבנו. רק לפני שאני מביא לך כפר עליך, כבוד הרב, יש לי פה מישהו להכיל חשוב מאוד, מביא את הכלב, שם לו סטייק, לבריאות קושקושוני. והרב הזה אוכל בשולחן עם הכלב ושואל את הצדיק הזה, אומר לו, הרב אומר לו, הוא אומר לו, בא לבית, אומר לו, תגיד לי, והכלב הזה איתי באותו שולחן, למה? מה אתה עושה? אתה שם אותי עם כלב באותו שולחן, אוכל את אותו מאכל? אמר לו, בני אדם רצו לכבוש את ביתי, וזה הכלב הציל את ביתי מבני אדם. הוא יהיה לפני כולם. כל החיים אני אכיל אותו קודם כל. למה? הכרת הטוב לכלב. הכרת הטוב לכלב. היום אתה מביא חבר הביתה, רוצה לקחת לך את אשתך. אתה מביא כלב שומר על אשתך. כלב יותר טוב מחבר. אתה מאכיל חבר 17 שנה אצלך בבית, והוא זומם את אשתך. ופה אתה מביא כלב שבועיים, והוא שומר על אשתך 17 שנה. טוב הכלב מן החבר בדור שלנו, השם ירחם. ממשיכה התורה וכותבת. הגאון מבילנה כותב. מפה למדים שלא מקפח. הקדוש ברוך הוא שכר שום בריאה, אפילו של עופות השדה והכלבים הבהמות. כתוב בתהילים קמ"ז פסוק ט' כתוב, נותן לי בהמה לחמה לבני עורב אשר יקראו. מאיפה אתה יודע שבאמת הכלב צריך לקבל? מי זה הבהמה? בהמה בגימטריה כמה? 52. מעלות, כפרה, אף אחד לא פה סיים 12 שנות לימוד, מה קרה? חיים שלי, אתם אוהב אתכם. בהמה, בית, איי, מם, איי, 52. כלב? מה זה? מה? לא, הרבנים שותקים מהענבה. הרבנים יודעים את התשובות. 52. מפה לומדים כלב, 52, בהמה, 52.
הקדוש ברוך הוא אומר קודם כל להאכיל את הכלבים, אבל מה? גם לבני העורב, גם לעורבים. למה גם לעורבים? אז בואו תקשיבו למה גם לעורבים, ומפה נתקדם קצת קצת גם לבני אדם. אומרת את התורה, כותב רבי אליעזר בן אורקנוס, כן, במדרש כותב. אומר, דרך אגב, כמה סוגי מינים יש של עופות בשמיים? עופות השדה, כמה סוגי מינים? הרמב"ן כותב, 240 אלף סוגי מינים בעופות השמיים. 240 לא? 240 אלף, מאז ועד היום אולי יש קצת יותר, לא יודע, מסרו לי כמה. 240 אלף סוגים. תוקי כזה, תוקי כזה, תוקי כזה, תוקי כזה. זה כזה, זה כזה, עורב כזה, חסידה, חסיד. אמא שלה חסידה, לא נגמר. 240 אלף, ואיך הוא כותב בצבא שלו? רק במזרח העולם יש 240 אלף. אומרת התורה, כותב רבי אליעזר בן אורקנוס במדרש, למה לעורב? כי היו שני אחים בעולם, ולצערי מאז ומאז ומאז ומעולם, אני לא יודע מה אנשים בכלל באלם. לא יודע מה אנשים באלם, שיש היום אחים מסוכסכים, או יש אחים קנאים, או יש אחים שורגים אחד את השני. מה אנשים באלם, רבנו? היו שני אחים בעולם, לא היה כלום. חצי עולם שלו, חצי עולם שלו. וזה קינה לזה, הרג את זה. מה אנשים באלם? אני אומר לאנשים כמה טיפשים אנשים בדור הזה. כל החיים ההורים אוספים כסף, עובדים בלי הפסקה, אוספים כסף, עובדים בלי הפסקה, לא נהנים מהחיים, אוספים כסף, לא נחים, עובדים אוספים כסף, לא רואים יום אחד טוב בחיים, עובדים אוספים כסף, כל היום עובדים, אוספים, עובדים, אוספים, מתים, הילדים רבים. במקום לעבוד, ליהנות, לעבוד, ליהנות, ימותו, הילדים יריבו מי יעזור להורים. מניסיון שאני רואה עם הרבה אנשים, הורים שלא השאירו כלום, הילדים מתווכחים מי ייתן יותר, מי יעשה יותר. הורים שהשאירו מלא, הילדים רבים ביניהם, מי מקבל יותר? כמה טיפשים ההורים האלה? כל החיים אבא עבד, קרא את עצמו כל החיים, נקרא כדי שלאחים האלה יהיה הכל בחיים, נפטרו, השאירו להם מיליונים, נלחמים בבתי משפט על כמה מאות שקלים. הפכו מאחים, מאוהבים לאויבים. איזה עורך חכם הוא? תאמינו לי, שנפטר מכאן, שורף את הכל, הולך נהנה מהכסף שלו, ומשאיר את הילדים בלי כלום, שיואבו אותי בלי אינטרס. ואתה יודע מה? גם ילחמו אחד עם השני מי עושה למעני יותר. שאין כלום, אין על מה לריב. שמשאירים הרבה, כולם בריב. מי צריך את זה? בתי משפט במדינת ישראל, מלאים בסכסוכי, ירושות וצבאות. במקום ליהנות בכסף שלך ולהשאיר את הילדים אחים, הוא לא נהנה מהכסף שהוא עבד ועשה את הילדים שלו אויבים. זה מה שנאמר, במו ידינו הרסנו את ביתנו, החרבנו את היכלנו. המתנה הכי יפה להורים מתים זה אחים מאוחדים. וההורים במה שהשאירו ולא נהנו במה שאספו, החריבו את הילדים. אומר המדרש, רבי אליעזר בן אורקנוס אומר, כשקין הרג את אבל, מי שמרו על הצון של אבל? הכלבים. הכלבים ששמרו על צונו של אבל, מיד הפכו להיות שומרים על גופתו של של אבל. מי הגיע? האבא שלהם. מי זה האבא שלהם? האבא הראשון בעולם, זה שנולד מאפר שהקדוש ברוך הוא מאפר הקים אותו, זה שאין לו אבא, אדם הראשון. אדם הראשון זה היה אבא של קין והבל. ומתחיל, אומר המדרש, מתחיל לבכות כשרואה את גופו המוטל על הקרקע של בנו הבל. והכלבים שומרים על הצון. אותם כלבים שמרו על הצון, שומרים על הגופה. אומר המדרש, והיה יושב ובוכה ומתאבל, לשון המדרש, והיו יושבים בוכים ומתאבלים ומטפחים על פניהם, ולא היו יודעים איך לקבור את בנם. האדם הראשון בעולם שנפטר, דרך אגב, ספר החינוך מונה תרי"ג מצוות, אחד מהמצוות מהתורה דאורייתא,
זה קבורה. קבורה מקורה מדאורייתא מהתורה. רבותיי, אתם תארים לעצמכם אדם הראשון שישב בגן עדן, שהאכילו אותו עם מזלג וסכין, חתכו לו עם סינר, יושב בגן עדן, אוכל מה שבא לו. תארים לעצמכם אותו אדם יושב באבל על הבן שלו, שנקרא אבל, ולא יודע לקבור אותו. אומר רבי אליעזר בן אורקנוס, ולפתע ראה אותו אדם את הנשר, שחברו היה מוטל על הקרקע, הנשר, החבר שלו, מת. וראה את הנשר חופר בור לחברו, ומכסה הבור על חברו, ומכסה חברו בתוך הקרקע, למד מזה האדם הראשון איך עושים קבורה. הנשר הייתה לו כוונה ללמד מצווה, הרי לעוף שלי? לא. האם הנשר צדיק? לא. יו, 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 על הסטנדר עושה? לא. מה עשה הנשר? קבר את חבר שלו, עשה כביכול מבחינתו איזשהו מצווה שהם לא מצווים, לימד את אדם הראשון הלכות קבורה, איך קוברים כשיש מתים, כך עשה האדם כשקבר את בנו, מה זכה הנשר? או, מה הוא זכה? שאומר דוד המלך בתהילים, שאם אין לך עכשיו כלב, מה שאתה יכול להכיל זה גם את הנשר. ויותר מזה, יותר מזה, הנשר לא אכל את גופו של אבל, וקבר את גופו של חברו. כשגוזל של הנשר יוצא מהביצה, באיזה צבע הוא יוצא? לבן רבנו. או סליחה, סליחה, עורב, עורב, אמרתי נשר עד עכשיו? מחילה, מחילה, מהריתך של ה... מחילה, הנשר, הנשר הגדול הרמב״ם. רבותיי, שלא יקטלו אותי, שלא יתלו אותי על הטעות הזאת, כוונתי לעורב, לעורב. אני מהריתך של הרמב״ם של... העורב, איזה צבע הגוזל שלו יוצא? לבן. מה קורה לעורב? הוא בטוח שזה גוזלים של הנחש שבאים להקיש אותו ולהורגו. אז מה עושה העורב, אומרת הגמרא? בורח מגוזליו. הוא לא יודע שזה הגוזלים שלו. הם יוצאים לבנים, הוא לא מזהה אותם. הוא אומר, אלה בטח באו לאכול אותי, הוא בורח. מה קורה לגוזלים של העורב? מה הם גודלים? יתומים. אומר הקדוש ברוך הוא, ולא תמצא עורב, רעב. אותיות עורב, איזה אותיות זה? רעב. לא תמצא את העורב לעולם רעב. למה? הוא לימד מצווה את אדם הראשון לקבור. הוא לא אכל את מה שאסור לו. הילדים שלו יאכלו גם אם אין אבא שלהם במקום. עד לפה, קהל קדוש, הקדוש ברוך הוא בעל השכל הגדול. הוא לא מתיר לאכול את הכלב ואת העורב. אבל הוא נותן לעורב והכלב שכר גדול לעולמי עד על מצווה שכל אחד מהם כביכול עשה או לימד או לא גרם לאיזה עבירה או תמותה של. עד לפה בסדר? יופי. קהל קדוש, על הכרת הטוב הבנו בשיעור הזה. אבל רוצה למדנו הקדוש ברוך הוא על הכרת הטוב שלו לברואים. ובעיקר לבני אדם, שאם על שכר הכלב שלא נבח משלמו ארבעה דברים, ועל שכר העורב שלימד מצווה אחת את האדם קבורה משלמו לכל בניו לדורי דורות, מה על יהודי שקיים ולימד מצווה? כמה גדול הוא אצל הקדוש ברוך הוא שעתיד לתת לו הקדוש ברוך הוא שכרו לעולמי עד. לימדת את חבר שלך לעשות מצווה? גרמת לחבר שלך לא לעשות עבירה? הוצאת אותו עכשיו מאיזה מסיבה שהוא שם הולך להתחרפן? הוצאת אותו מאיזה עבירה שהוא רגיל בה והוא עושה שטויות והוא משתבש? גרמת לו לעשות משהו טוב? אומר את התורה, הבן אדם הזה זה לקדוש ברוך הוא, עם הכלב והעורב, אהובים, דאג להם השם, עד סוף הימים? מה לך שהצלת יהודי? מה לך שלימדת יהודי?
ואם היה קל בעיניך, אומר הרב, אם היה קל בעיניך מצווה אחת שלימדת חברך, אם היה קל בעיניך, למד מההורה והכלב שלא קל בעיני השם זה. היה קל בעיניך אדם, לימדת אותו, קנית לו תפילין, הזמנת שיעור תורה, ארגנת שיעור על איזה נושא, מישהו התחזק בנושא הזה, יצא מפה היום יותר חזק, יותר זה, עשית זיכוי הרבים, עכשיו מישהו החליט, אני מהיום, כל פעם שיש שיעור במעלות, אני מקבל פלקט, שולח אותו ל-500 איש. אם אחד יתפס, עשיתי את שלי. אומר הקדוש ברוך הוא, אחד בזכותך נתפס, זהו. אם לכלב אני שוכח על שלא נבח, ולעורב על שלימד קבורה, לך אני אשכח שבזכותך מישהו חזר בתשובה, מישהו קיבל עצמו מידות טובות, מישהו קיבל עצמו מוסר ערכים ודרך ארץ, מישהו קיבל עצמו לעשות מצוות, פחות עבירות, לך אני אשכח. לא לך ולא לזריך וזרי זריך. אפילו נגזר עליו גזר דין של מיטה משמיים, והשטן מקטרג עליו, אומר לו הקדוש ברוך הוא שזכות יש לו, שבזכותו ראה זה, איך נראה הוא על האדמתי. תראה את זה, הוא יום אחד עשה איזה זכות למישהו, החזיר בתשובה מישהו, שינה למישהו את החיים לטובה. הוא יותר ממציל שיציל ילד טובע בבריכה. למה? שאתה מציל ילד מטביעה בים, מה קרה לאותו ילד בים שהצלת אותו? הוא יצא, ההורים שלו שמחים, אתה נקרא מציל נפש אחד בישראל, כאילו יצאים לעולם שלם. אבל הילד הזה יכול לגדול, להיות סוחר סמים, מלווה בריבית. יש לו בית עם גניות. קרביץ, בחור טוב. אתה בעצם הצלת את מי שעכשיו הורג פה את כולם במעלות תרשיחה. אומר הקדוש ברוך הוא, אבל אם אתה החזרת אדם בתשובה, שינית את מעשיו הרעים, כי לקחת, תיקנת לו את הדרך המקולקלת. אומר הקדוש ברוך הוא, אם אותו שיציל את הילד מקבל תשואות ומדליות, כמה אתה אצלי גדול מכולם. שזה הצלת לו גם את הנפש וגם את הגוף. לא רק את העולם הזה, אולי ישלם על זה, אם היה מת, היה מגיע לגן עדן. אתה הצלת לו את הגן עדן שלו, את העולם הזה והעולם הבא שלו, את ההורים שלו ואת הילדים שלו ואת כל צאצאיו. למה? החזרת אותו בתשובה, זיכית אותו. זה אומר הרב. ומפה למדים שמעלת זיכוי הרבים, המזכה את הרבים, אין מעלה בכל מעלות התורה קרובה וגדולה ממנה. יחפש אדם את כל הסגולות שיש בכדור, ואת כל הישועות שמבטיחים לו אנשים, וידע שיש ישועה וסגולה וברכה והצלחה, אחת מהתורה היא, וגדולה היא מכולם, מי שמזכה את ישראל. שעליו נאמר, משלם אני לו, לדורי דורות. כי אם על הכלב והעורב משלם אני, מה לבני אדם שמשיבים בני אדם בתשובה, ומלמדים בניי למצווה. איך כתוב, והכלבים הזה נפש. הקדוש ברוך הוא משלם להם שכר. והעורב אז נעז, אז שבחיות, בעופות השדה, ומשלם להם שכר. ואתה שמאיר פנים ומשיב אנשים, ומחזיר אנשים, ומתקן אנשים, כמה שכרך גדול, כי לא כלב אתה. זה אומר הרב. היום אתה שוחט עוף, מה להלכה? חייב חסות אדם? עם ברכה. ולמה הם לוקחים את זה? אמת. הביאו אותה. אמת לאמיתה. יחסות אדם של כל עופות השדה. עם ברכה. אתה שמרת לי, אומר השם, אני אשמור לך לדורי דורות ואני אברך את כל מה ש... מכאן ועד עולם. מעתה ועד עולם. אתה לא אכלת לי את אבל? אתה גם לימדת איך לקבור אותו? הגוזלים שלך שיצאו ולא יהיה להם אבא ואמא, אני אאכיל אותם. אל תדאג. אני אמצא להם איזה פגר טוב ככה, טעים, בלי מלח ופלפל הם יעשו, ליקוקים ככה, יצא להם בריר, אל תדאג. אומר הקדוש ברוך הוא, אך, יש מדרש רק לשמוע אותו להתחזק. אומר המדרש, היה איזה עשיר אחד באיזה עיירה, תקשיב הרלוש,
היה איזה עשיר אחד באיזה עיירה. והעשיר הזה היה מחלק כספים, היה נדיב. זה נקרא בשפה של התורה, היה מחזיק גמח. כן, גמילות חסדים. והוא, אך, זה אחד המדרשים, תשמעו אותו. אומר המדרש, וכולם היו חייבים לו כספים. כל בני העיירה כמעט חייבים לו כספים. זה 100,000, זה 200,000, זה 450,000, זה 120,000, זה 400 שקל. אבל היה אחד, היה נקרא עבריין. עבריין היה נחייב לו יותר מדי. אומר המדרש, והיה חייב לו כספים הרבה. בשפה שלנו, פתוח איתו מיליון. אומר המדרש, מה עשיתי כסצה? אולי איך להחזיר? מה אמר? אני אבוא לבעלים הזה, שמע, אני בלחץ, לא נעים לי. אמרתי, אני אחזיר לו. אין לי להחזיר לו. אמר לו, תקשיב, על הבית, אפשר שיחה איתך? אמר לו, תראה, אין לי כבר ממון לתת. באמת, אין לי כבר מאיפה כבר. גמרתם אותי פה כולם, משתבח שמולד. גם אתם לא מחזירים שתהיו בריאים כפרה עליכם, אבל חלס, הבאתי לך מה שאני יכול, זה התקרה. אמר לו, עזוב, מי רוצה ממך כסף? עזוב, יש לי, אני עושה איתך עכשיו דיל. אמר לו, מה הדיל? אמר לו, תמנה אותי גובה, אני אגבה לך את כל החובות, תן לי יותר לגבות לך בין 10-30% מהסכום הקרן, אני מביא לך את הכל. אני אבוא לעכשיו מישהו, אני אגיד לו, 100,000, תביא 20, אני גומר לך את החוב. אני עושה לך חיסול חשבונות. תתיר לי, וככה אעשה בתנאי. שאת חובי לך, תפרע. יעני, מה, אני חייב לך? חלס, כמה חייבים לך בחוץ? 50 מיליון בשעות בסך הכל. כמה? 60? אני מבטיח להביא לך לפחות איזה 12, 15, 20 מיליון. אבל את המיליון שלי, גמרנו. הוא אמר, תשמע, נשמע לי עסקה טובה, אני אתקשר לרואי החשבון, אני אשאל אותו מה אומר. אמר לו, תראה, יחזירו? לא, יחזירו? לא. אם הוא אומר לך שהוא יביא והוא מתחייב לסכום, משתלם לך, מה עדיף, 15 מיליון ביד או 60 באוויר? אמר לו, 15 מיליון ביד. אומר המדרש, הלך וגבה חובותיו מבני העיר, והביא לו שליש מהסכום שאיבד אותו, הביא לו 20 מיליון בחזרה. אומרת התורה, ואמר לו שאין חובך לי, ויתרה מכך, שמרגיש שאני חייב לך. מה אמר לו הבעלים? לא רק שאתה לא חייב לי, אני מרגיש עכשיו שבאת לי 20 מיליון בחזרה שאני חייב לך. אומר המדרש, וכך הוא אדם שהיה עבריין, וחילל שם השם, וכפר בתורת השם, והוריו עבריינים, ואין לו זכות, ופושע ישראל הוא, אך יום אחד, עם כל החובות שיש לו, בא וגבה מבני אדם, ולימד אנשים מצוות, והחזיר אנשים בתשובה, והשיב אותם לדרכה, לדרכיהם הטובה, אומר הקדוש ברוך הוא, מרגיש אני עכשיו, שחייב אני לך. זה לא רונן שאול לא ומציא. זה מי שכתב לנו לעשות מצוות, גם כתב מה הכי יקר בעיניו, וזה מצווה מעל כל המצוות, המעלה מעל כל המעלות, זיכוי הרבים. פושע ישראל, מישהו לא יהיה, לימד עכשיו אדם מצווה, והוא לימד את הבנים שלו, והוא לימד את הנכדים שלו, זה ילך איתו עד סוף הדורות. על אחת כמה וכמה מי שחזר בתשובה, החזיר בתשובה, גרם לאנשים שיחזרו בתשובה, אומר הקדוש ברוך הוא, יושב במחיצתי הוא, חלקו בחלקי, ישיבתו בישיבתי, ועל כיסא זר לא הושיבהו. אני לא אשיב אותך על כיסא של מישהו, תשאל על כיסא שלי, אתה אשיב. כלבים אני לא שוכח, עורב אני לא שוכח, כמעט יצא לי נשר, אותך אני אשכח. הייתי באיזה שיעור שלי לפני תקופה ארוכה, כן, 3-4 שנים בערך, תקופת הקורונה, מי שזוכר את התקופה הזאת, הקדוש ברוך הוא סגר את העולם עם מנעול, ציפה שנהיה יותר טובים, פתח לנו, נהיינו יותר משוגעים פי 100. לא משנה, עכשיו הביא את הנובה, הביא את השבילה, הכל רק ההתחלה, כן? אני, אם אתם שואלים אותי, כן, ואני לא, איך אומר הרמב״ם, מי שמנבא נבואה בגדר רשע,
מי שחושב שהוא נביא, זה אחד שהשם ירחם עליו. הרמב״ם כותב, לא, אני לא רונן שאול, הרמב״ם, הרמב״ם זה הנשר הגדול, כן? הנשר הגדול. הוא אומר, מי שמן, ככה כותב הרמב״ם, אם היה לכם פה רמב״ם, הייתי מראה לכם את זה, כן? אומר הרמב״ם, כל מי שמנווה נבואה, אומר, מחר יבוא המשיח, או חלילה, אומר ומעיד על עצמו, אני המשיח? כן? תקשיבו, אני לא רוצה להתבטא בשפה של הרמב״ם, אני מצולם, אבל מי שאומר לך את היום, או את השעה, או הנה התקופה, הנה זה, הנה עכשיו, שבוע הבא, רגע לי, עוד שבועיים, אני אומר לך, אני המשיח, אומר לך, אני מדבר עם השם, יש כמה כאלה היום. אומר הרמב״ם, הוא העובד עבודה זרה, הוא הרשע, הוא המתונף, הוא השטן בהתגלמותו. מטעה את ישראל, כופר בתורה, רשע שברשעים. אם אני אתחיל להגיד מה הוא כותב הרמב״ם, יעצרו אותי על מה שאני אומר. אז מישהו אמר לי, אבל גם אתה, אני מביא רק ממה שאני שומע בחוץ. ממה שאני שומע מהחיילים שאני מבקר אותם, ממה שאני שומע בחדשות, ממה שאני שומע בהלך רוח של העולם, אני שומע את פוטין לפני יום, במוצאי שבת, אתמול, אומר, אנחנו קרובים מתמיד למלחמת עולם שלישית. אז אם אני אומר את מה שהוא אמר, זה לא נבואה. אתה רואה את זה הלכה למעשה, כמעט קורה בכל העולם. כולם מדברים איתך על מלחמה. עכשיו בממשלה אומרים לך, הוראה, לכל הצבא לעבור ממצב של הגנה לתקיפה בצפון. עד עכשיו התגוננו. מעכשיו אנחנו הולכים להתקיף. ישראל התחילה אתמול בלילה בשיבושים של כל השדה תעופה שיש בלבנון, שיבושים בכל השדות. אנשים שנוחתים בלבנון לא יכולים לנחות. הם לא יודעים איפה לנחות. למה? כי הקדוש ברוך הוא רוצה שנחזור להיות בני אדם. מתי חוזרים להיות בני אדם? לצערי שיש צרות. שיש צרות, שיש בעיות, כולם פותחים את הלב ונהיים יותר טובים. שהכל ורוד והכל בסדר, כולם חוזרים להיות אכזרים ופושעים. אומר הקדוש ברוך הוא, פה לא למדתם, נתתי לכם. פה עוד פעם לא למדתם, נתתי לכם. פה הנה עוד אסונה לכם, לא למדתם. פה עוד שביל עשירי לא למדתם. אין דבר. יש עוד תאריכים יפים. לא תלמדו? נילא, אני עוד, עוד, עוד דבר, ועוד דבר, ועוד גזרות, ועוד גזרות, והדלק כבר 8 שקל. היום בן אדם מניע את האוטו, נוסע למכולת, הדלק עולה יותר מאשר מה שהוא קנה שם. ויוקר המחיה, וקושי כלכלי, וקושי נפשי, ובלבולים גדולים, וכל מיני גזרות קשות. למה? אתם לא לומדים לקח. מה אתם לא לומדים? להיות בני אדם טובים. אין לכם הכרת הטוב. אתם לא עוסקים במעלה שאני מחכה לה. מה המעלה? לזכות את ישראל, להגדיל תורה ולהדירה. כל השליחים טובים הם. אך שלוחה דרבנן, מי שנשלח על ידי אנשים, מי שנשלח לעשות קידוש השם, מי שנשלח להחזיר אנשים בתשובה, אין שליח נאמן ממנו. איך אתה מודה לשליח פיצה, אה? כך כפרה עליך, כך. אה, לשליח וולט, כך חיים שלי. אה, לשליח של הבגט. אה, הבאת לי את זה חם, בואי נע. 2 דקות פה אצלך, אחי. וואלה, כך 20, מגיע לך כפרה. אומר השם, ואתה היית שליח ללכת לנסוע להביא לי עוד יהודי? מה אני אשלם לך? חכה, הקושקושו, אני חכה. תראה איך הקדוש ברוך הוא מקפיד על, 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 על ההכרת הטוב לכלב. אני קורא לכם את זה ככה לסיום, לפני שאני עוד טיפה נותן לכם את הנגיעה פה. אומר הקדוש ברוך הוא, שאל את השאלה, למה דווקא לכלב תשליחו? למה דווקא לכלב את הנבלה? אומר השאלה, הקדוש כותב, הילקוט ראובני כותב, תראו מה הוא כותב. וואי, מפחיד. מפחיד. אומר, אם אדם הוא קצב, או אדם הוא שוחט, או אדם מתעסק בבהמות, בבשר, יש לו אטליז, הוא עצמו שוחט ומוכר. הוא אומר, וחס ושלום יצא לו טרפה, מה צריך לעשות להלכה? לכלב, תשליחון. היה צריך להיות כתוב אותה. למה כתוב אותו? אומר הילקוט ראובני, אומר,
למה כתוב אותו? כי נמצא שהאדם שאוכל טרפות, אוכל בגללו. ומה קורה פה שהוא אוכל בגללו טרפות? הוא לא רק מאכיל טרפות, הוא עשה מעשה חמור מזה, הוא גזל את הכלב. של מי שייך הטרפה? לכלב. אם אכלת בהם בני אדם, את מי גזלת? את הכלב. לכן אומר האלקוט, אומר לרחן, לכן, לכן. לכן יהיה דור של מלא כלב דמים, שתראה בני אדם, שהכלב מלקק את דמם, ואוכל את בשרם, וזה על זה שמי שלא אוכל. כשאתה רואה כלב אוכל בן אדם, לקק את הדם שלו, דע לך שהבן אדם הזה חטא בחטא שהאכיל בני אדם בלאכול בשר טרף. ואז הוא גזל את הכלב. מה הכלב בא עושה? חוזר ואוכל אותו ולוקח את הגזלה שמגיע לו. כי סופו של מי שמאכיל ישראל נבלות וטרפות, גם שגוזל את הכלב דין חמורו, וגם שמחטיא בשרם ובריאותם ונפשם של ישראל, שאדם זה הנפש. לכן מותר הכלב והעורב לאכול את בשרם, לכן כתוב לכלב תשליחון אותו. מי זה אותו? כל מי שהחטיא את עם ישראל. כל מי שלוקח את ישראל לעשות עבירות של זנות ועריות ופריצות, בסוף תמצא אותם נשחטים, והכלב אוכל את בשרם ושותה את דמם. למה? הם הכתיעו את הבשר של עם ישראל. הם הפכו אותנו לבשר לא כשר. הם האכילו אותנו במה שאסור להאכיל. הם רצחו לנו את הגוף. ובזה רצחו לנו את הנפש והנשמה. לכן כמה ייזהר אדם? לא להחתיא חברו לדבר עבירה. ולא יהיה מן המחתיאים שכתוב גדול המחתיאו מן ההורגו. יחטא אדם ולא יחטיא לעולם. אל תחתיא אף פעם אנשים. בכל עבירה אל תיקח מישהו לעבירה. אל תמחור לו מה שאסור. אל תיתן לו מה שאסור. אל תיקח אותו לאן שאסור. אל תראה לו מה שאסור. למה? אתה החטאת, אתה גמרת לו את הבשר שלו. אחר כך אל תהיה מופתע שאתה רואה שאוכלים לך את הבשר. מלקקים לך את הדם. אתה רואה דור שלם של כימותרפיה, ודור שלם של ניתוחים, וסרטן, ומחלות, ופיגועים, ונרצחים, ונטבחים, וחטופים, אומר הקדוש ברוך הוא סיבה אחת, אתם החטאתם אחד את השני. אתם מסתים אחד את השני, טרף ונבלות. הפכת אותו לנבלה וטרפה. הפכת אותו ללא כשר. כמה צריך להיזהר בזה? לכן זה כנגד זה עשה הקדוש ברוך הוא. המעלה הכי, הכי גבוהה בתורה, זיכוי רבים. והעבירה הכי, הכי, הכי חמורה זה החטאת הרבים. לא משנה מה אתה עושה, אל תזמין את החבר שלך למקום שגורם לו לעבירות. למקום שיפיל אותו. טיפול אתה, אל תפיל אותו. התחלתי לספר לכם שבזמן הקורונה, אני מגיע לשיעור באשקלון. בן פורת יוסף היה, בן פורת יוסף. לא הכרתי את כולם כמובן. אחרי כמעט 3 שנים, לפני כמה חודשים, באים אליי זוג, אח ואחות. האחות, בתקופת הקורונה, שבאה לשיעור שלי פעם ראשונה לשיעור תורה, הייתה בת 18.5-19. האח היה בן 20 ו... הם באו אליי חילונים גמורים. היום, הבן אדם, חצי יום לומד, חצי יום עובד. והיא צדקת, בן פורת יוסף, הייתה צריכה להתגייס, אז לא יודע, לא זוכר בדיוק מה הם אמרו לי, אבל היום היא... בן פורת יוסף. אומר לי, הרב, אתה חייב לשמוע איך אני חזרתי בתשובה. אמרתי לו, איך? אמר לי, יש לי חבר שאנחנו מהכיתה ביחד. אתם בקושי מדברים, לא יודע מה. יום אחד, הוא כנראה מתחזק, חוזר בתשובה, אז בזמנו, לא ידעתי. יום אחד אני מקבל בוואטסאפ הודעת העברה. הוא עבר אליי פלקט עם תמונה של רב, יש שיעור תורה בעיר אשקלון בשעה כזו וכזו, ברחוב כזה וכזה. אני אמרתי, וואי, שלחו לי שיש שיעור תורה.
מה הוא עשה? הוא ואחותו, כן, להבדיל כמו בעל ואישה. חברים בנפש ובנשמה. שלח לאחותו, אומרת לו, מה זה? התבלבלת? אומר לה, לא, מישהו התבלבל כנראה שלח לי. אני אמרתי, יאללה, נשלח לך, גם ככה אנחנו היום לא עושים כלום. זורמת? והיא אמרה לו, תגיד לי, מה זה? מה יש שם? מה זה, הופעה? סטנדאפ של מישהו? מה זה? זה הרב המצחיק ההוא? אז הוא אמר, לא יודע מי זה, אין לי מושג מי זה. סתם כתבו שיעור תורה, משהו מרתק, מרגש, מחזק, לא יודע מה. לא יודע, מרתק, משך אותי, בא לך לבוא, די להזרמי, בואו נלך. הוא אומר לי, הרב, אני נשבע לך, בחיים שלי לא הייתי בשיעור תורה, אין לי מושג מה זה שיעור תורה. אני תפילין, הנחתי בגיל 13, תפילין מכפר השעשועים. תפילין של פלסטיק וחוטים, סתם של הפורים, כאילו אני צדיק, זה מה שהנחתי. אומר לו, היה לי מושג למה אני בא, על מה אני, לא היה לי מושג על מה מדובר. מה לי ולדברים האלה? אני רחוק שמיים וארץ מזה. טוב, והוא אומר, ובאתי. ושמע את השיעור של הרב, והרב דיבר על איזה מעלה של בן אדם לחברו, ומה שתעשה יחזור לך, ואל תעשה ככה, מידה כנגד מידה, ובחיים זה קרמה, ו... אומר, וזה מה זה נגע לליבי? ואחותי כותבת לי באמצע השיעור הודעות, יא, וואו, יו, וו, מו. מה זה, התחזקו, התרגשו? ואז היא אומרת לו, מה טוב, אני אלך גם מחר? אז הוא חשב שהרב הזה מגיע כל יום לאותה שעה. בקיצור, התגלגלו הדברים. הוא אחרי 3 שנים היום נראה בן פורת יוסף, היא צדקת. והוא מספר לי, תראה מה זה. כולה בן אדם, לא יודע, התבלבל, עד היום אני לא... עד היום הוא לא יודע בעצמו למה הוא שלח לי. הוא אומר, סתם העברתי. סתם אומר, העברתי. אומר, שמעתי איזה רב, אומר... שיש מעלה להפיץ, הפצה. הוא אומר, אתה האחרון שרציתי להעביר לו, אני בלי כוונה הכנסתי אותך, ואני הייתי בטוח שאתה תגיד לי, תמחוק אותי, תוציא אותי, לא, לא. גם הצטערתי שהלכתי לך. הוא אומר, ומזה חזרתי בתשובה. הוא אומר, דע לך, אתה היית השיעור הראשון שלי שבאתי לשמוע שיעור תורה, ולא ידעתי מי אתה. לא היה לי מושג על מה אני בא לשמוע. מסתם הודעה ששלחת, בואי נה, אתה משלם כל חודש 29.90 גם ככה. מה אכפת לך להפיץ עכשיו שיש שיעור תורה בעיר שלך? שמעת סרטון טוב? מה אכפת לך לשלוח את זה עכשיו ל-500 אנשים באנשי קשר שלך? יש לי בחור הפסיק למכור סמים, כי קיבל איזה סרטון על מה קרה לאבא שמחר סמים, הפסיק למכור סמים. בא לה, אמר לי רבנו, אני הייתי מרוויח 30,000, באמא, 30. והייתי מקיא כל חודש 40. היום אני מרוויח 12, ונשאר לי ביד 2003. אומר לי מסרטון של דקה שורט ביוטיוב. מי שלח לך? אומר לי איזה אחד שאמרתי לו, בחיים אני לא שומע את זה. אמר לי, פתח תהיה גבר דקה, אל תהיה שפן. דקה תשמע. אמרתי, יאללה, שומע, בדקה הזאת אכלתי אותה. אני גמרתי מה שעשיתי. היום יוצא שיר לאייל גולן קורא לך. יצא לו שיר עכשיו. כולם שולחים קבוצות. זה, שליחה, העברה, הוא עובר יותר מדי. אתה רואה שיר שלו, אני מחכה לך במרפסת, תצאי לחלון, יש לו איזה שיר חדש, משהו, זה. יותר מחצי מיליון ביומיים. איך זה? זה שלח לזה, זה שלח לזה, זה שלח לזה, זה שלח לזה. אומר הקדוש ברוך הוא, אותם אתה שולח אותי לו? אין לי בעיה כפרה עליך עם הילוש. אבל מה הייתי אומר השם? תראו, אני קורא לכם מדרש. מי ייתן? איזה מדרש קשה. רבנו מכיר את המדרש. מי ייתן? ואהבה יהיו כסונאי, שמתקנה הקדוש ברוך הוא לסונאיו? אני אסביר את זה, בפשוט. אומר הקדוש ברוך הוא, אלוהי שתאהב אותי, כמו שאלה בקפלן שונאים אותי. שמעת? אני חוזר. שמעת מה אתה לא? תשמע! תשמע! אומר הקדוש ברוך הוא, מתקנה אני בסוניי. אני מקנה באלה ששונאים אותי. יאללה. תראה איך הם שונאים אותי מכל הלב. אומר, מתקנה אני בסוניי. שאוהביי לא אוהבים אותי כמו השונאים שלי. אלה ששונאים אותי. עוזבים את הכל, עומדים על הקשרים, שוכבים על הרצפה, מדליקים לפידים.
איזה שנאה יש להם לתורה? איך הם שונאים אותי, אה? עם הלב. מה, רק לשרוף אותי ואת התורה. תראה איך הם שונאים אותי, עם כל הגוף, הלב והנשמה, בכל הכוח, משקיעים בי כסף, מיליונים שלא תהיה תורה בישראל. אומר, הלוואי, הייתם אוהבים אותי כמו שהם שונאים אותי. בזה אני מקנה. אתה טוען שאתה אוהב אותי? במה אתה אוהב אותי? בזה שאתה עושה שמע ישראל? אשריך. בזה שאתה שר ששם לי שיר עם ישראל חי? ברוך שהוא חי. לעולם ועד הוא חי. במה אתה אוהב אותי? הלוואי תאהב אותי כמו שאלה שונאים אותי. הלוואי תאהב אותי. תגיד את כל הממון שלי אני אשקיע בך אבא. את כל הכוח שלי בך. היום שלי יתחיל איתך, ייגמר איתך, ואני אחיה בשבילך אבא. למה אלה עושים את זה נגדי? אלה חיים נגדי. אלה חיים למען להיות נגדי. אלה חיים למען שלא יהיה אותי. אלה חיים למען שבני ייראו חילונים, כופרים, גמורים, מתפללים להרצל ובן גוריון שהלך הפוך. אבל לא רבי טרפון ורשבי, זה הם לא רוצים. זנות, עריות, סמים, אלכוהול, פליקים, פלקות, פליקי, הכל הם רוצים. אבל תורה, מצוות, מעשים טובים, כיבוד הורים, אדם לחברו, זה הם לא רוצים במדינה הזאת. תראו איך הם שונאים אותי. הוציאו את התנ"ך מהבתי ספר. הוציאו את המוסר מהבתי ספר. אין שיעור אחד של מוסר היום בבתי ספר. אין שיעור אחד של תורה בבתי ספר. אין שיעור אחד על הלכה אחת. לא מלמדים ילד 12 שנות לימוד. הלכה אחת בשולחן ערוך. איך הם דבקים בשנאה אליי? איך הם שונאים אותי? איך הם לא עוזבים את השנאה אליי? כל שנה משרד החינוך מוריד עוד משהו שקשור לתורה ולתנך ולתושב, ומעלה עוד משהו במין וחינוך מיני וחינוך חד מיני. כל שנה הם שונאים אותי עוד יותר. ובמה אתה אוהב אותי, אומר השם? מה אתה עושה יותר למעני מאתמול? מה אתה עוצר בעבירות שלך יותר למעני? לשמח אותי. עוד מצווה. מתקנה אני בשונאי. ששונאים לי מאוד מאוד. אלה חיים כל היום להוציא אותי. איך אתה מכניס אותי? איפה אתה מכניס אותי? למה אני אחרון אצלך? לכן כותב הראש, קצב שוחט שהכיל טרפה ומת, אסור להתעסק בקבורתו. ואפילו כלבים מלקקים את בשרו, לא עוצרים אותם ולא נוגעים בהם. אפילו מלקקים את דמו שבראשו וברשות הרבים, לפי שהם אוכלים את מה ששלהם לא נוגעים בהם. אדם שמחטיא את הרבים, אדם שגרם לחטא של אנשים, ראוי לו שכלבים ילקקו את בשרו וישתו את דמו. למה? כי בגדר של הטריף וטירף ועשה טרפות את ישראל, והכיל טרפות את ישראל, והטריף דעתם של ישראל. אז אתה יושב כאן, ויש לך זכות לשמוע את השיעור הזה, כמו לי היה זכות לדרוש את זה כאן, וזכות ללמוד את השיעור הזה ולמד אתכם ביחד איתי ביחד, ואני אומר לעצמי, אבא, תודה שזיכית אותי, שאני 16 שנה עם הכיפה על הראש שלי, ו-10 שנים וחצי נוסע 400-500 קילומטר ביום ממוצע, לעשות כדי שעוד יהודי יפסיק לעשות רע ויעשה יותר טוב. אבא, תודה. תודה, אבא. אומר הקדוש ברוך הוא, מה אני אחזיר לך? מה אשיב לך? והכל, הכל שלך. אומר השם, משלי אתה עושה. רק תתחיל לעשות. תתחיל לעשות. תבינו, תבינו, תבינו. אייל גולן עכשיו. בהופעות הבאות שלו, כן? 5 הופעות. 100-150 אלף איש. עומד בבמה. לוקח בקבוק של מים. אומר, חבר'ה, אני מבקש לכם לא הרבה. לא הרבה. אני אוהב אתכם. אני מבקש מכם. מהיום... שאתם שותים, תברכו. בסדר, בשביל, אתם אוהבים אותי? כן, תברכו. תברכו. לוקח בקבוק מים ושם כיפה, מברך. ברוך אתה השם עם שם השם, כן? אלוקינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו, שותה. כולם עונים לו אמן. יוצא מההופעה, סיים את ההופעה, 30 אלף יהודים היו שם, 20 אלף מתחילים לברך. אומר הקדוש ברוך הוא, לא משנה באיפה אתה, מי אתה, מה אתה. בגללך 20 אלף התחילו לברך, אומר הקדוש ברוך הוא, חכה, אני אשלם לך. לכלב שילמתי שלא נבח. לעורב שילמתי
שלימד קבורה. זה לימד מצווה אחת, זה גרם לישראל לא למות, לך אני לא אשלם. אומר התור, אומר, אם היה אדם יודע למה הגדילו השם, היה משתגע שלא מקיים את תכליתו. עשיתי אותך גדול, למה עשיתי אותך גדול? שכולם יאהבו אותך, למה שכולם יאהבו אותך? כדי להעמיד לך במקום שיהיה לך זכות מה שאין לכל ישראל. אתה עכשיו במעמד שאתה יכול להחזיר את כולם בתשובה או לגרום לכולם לאהוב את השם. אתה לא עושה את זה? אתה משוגע. יאכלו לך את הבשר בסוף. אפילו רשע שברשעים, פושע ישראל, שמלמד ישראל מצוות, מזכה את הרבים, אומר הקדוש ברוך הוא, לעולם ועד לא אשכח לו. לכלב אני לא שוכח, לעורב אני לא שוכח, לך אני אשכח. אתה יודע מה זה לארגן שיעור תורה בדור שלנו? אתה יודע מה זה לארגן שיעור תורה בדור שלנו? להביא רב שיעשה שיעור קבוע, יפתח ספר, ילמד על הספר? אתה יודע מה זה שבן אדם כל יום יוצא עם תובנות חדשות? כל יום שומע שיעור של שעה, שעה וחצי? שמן דאמר שקביעת עתים לתורה זה למינימום שעתיים ביום. זה להכי פחות. אתה יודע מה זה? אתה פותח שיעור תורה ומי ששומע, אתה יודע איזה מעלה נשגבה וגדולה זאת? שעכשיו מישהו יצא מכאן ואומר, מהיום אני אשלח פחות רע, אשלח יותר טוב, פחות בגללי יחתיו ויחתמו, יותר בגללי עכשיו יעשו מצוות ויבואו. ואתה יודע מה עשית לו עכשיו, הראל? אתה וכל מי שקשור אליך? אתה יודע מה עשית פה? שעכשיו אנשים אולי קצת ייכנס בהם, בלב שלהם, להיות קנאים להשם, להשיב בתשובה אנשים, לעשות יותר שיעורי תורה, לעשות יותר מצוות, ללמד אחרים. גדול המעשה! הגמרא בבבא בתרא כותבת, גדול המעשה, מן העושה. אני עכשיו עושה, אתה ומי שקשור אליך מעשה, הבאתם אותי לכאן. אם לא הייתם מביאים אותי, מי יכול לדרוש את השיעור הזה? דאגתם שזה יצולם ויעבור לכל המסכים בעוד כמה ימים. אתם נקראים מעשה, אתם יותר גדולים ממני. כי אני בלעדיכם השיעור הזה יושב במגירה. עכשיו בזכותך אם אחד בית יושב ואומר, וואה, אני יותר לא מאכיל טרפות אנשים, אני יותר לא עושה שטויות, אני יותר לא מחטיא את הרבים, אני מהיום גם מזכה קצת יותר זה, שולח לאנשים קצת שיעורים. מה, ממה אתה מתבייש? לא יבושו ולא יקלמו. סליחה, לא בבושה ולא בכלימה, אלה ששונאי. ויבושו ויקלמו אוהבי. אלה ששונאים אותי, לא מתביישים לשלוח. זנות, עריות, סרטונים, כללות, כל מיני סנאות, הם לא מתביישים, הם שולחים. שיר של איזה אחת, השם ירחם, הוא שולח. יהיו, את חייבת לשמוע, הוא אומר לה, וואי, את חייבת לשמוע איזה שיר יצא. אין, את חייבת, יעני, מי לא שמע, היא חייבת מיטה. הם לא מתביישים לשלוח איכס. הם לא מתביישים. ואתה מתבייש לשלוח סרטון של מישהו שהתחזקת, ראית, אהבת? אומר הקדוש ברוך הוא, אלה, סוני, אין להם בושה וכלימה. אתה אוהבי ואתה מתבייש? תגיד לי, אתה משוגע? הכלב לא נבח, העורב לימד. משלם לו שכר לכל החיים. קראתי לכם את זה מקודם. אפילו גזרה קשה מונחת מעל ראשו והשטן מקטרג, אומר לו השם, בוא ראה, מצווה זו שעשה ולימד, ואפילו השטן אומר שמחו לו. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אתה רוצה שעכשיו נפרק אותו, נכון? מגיע לו, בלפי הדין מגיע לו. אבל בוא תראה, אתמול ארגן שיעור תורה, בוא תראה, אתמול עשה לילוי נשמת, אתמול עשה לרפואה, אתמול נתן תפילין לילד שלא היה לו, הלביש קלה בשמלה שלא הייתה לה. תראה, עשה מצווה. לימד את ההוא לסרוך, קודם כל את שמאל ואחר כך את ימין. לימד את ההוא להניח תפילין נכון, הוא לא ידע עד היום. אפילו גם לא היה לו. איך אני יכול לגעת בו? אומר, אפילו השטן אומר המדרש, אפילו השטן אומר, טוב, מחו לו. לא, הוא עשה פה משהו גדול, אבא. אני לא יכול עליו. כל המצוות כולם גדולות, ומעלותם גדולה. ולא תהיה לעולם פחותה בעיניך המצווה הגדולה, והמעלה הגדולה שבתורה, והיא מעלת מזכה הרבים. שלא מרציתי גדולי, ומעלתה גדולי, וגדולה ורם ממנה, וניסה ממנה, ממצווה הזאת של מזכה הרבים. היום בשיעור למדנו, לא להחטיא אף אחד.
מה עוד למדנו? שהקדוש ברוך הוא לא שוכח לשלם שכר לשום בריאה. ויותר מזה למדנו, כמה גדול אתה אם מחר מחרתיים אתה גורם למישהו לבוא לשיעור תורה. אתה מארגן שיעור תורה. אתה שולח למישהו תקצירון ושיעור. פלקט, פלייר שיש מחר פה שיעור. ואם הוא הגיע ולמד, שלך, חינם. ב-29.90 ששילמת לאות, פלאפון, סלקום, אות מובייל, לא יודע מה. זה השיעור שלנו, מעלות אהובים שלי. זה שיעור ש... צריך לדבר עליו יותר. ואני שמח שהיה לי הזכות לדרוש לו פה מול תלמידי חכומים, מול הרב המתוק, מול האנשים הצדיקים פה, מול היהודים הפשוטים, שהכי חשוב בעולם זה להיות יהודי פשוט. לפני כל דבר בעולם, תאמינו לי, לפני כיפה, לפני שחור לבן, לפני זקן, לפני מגבעת, לפני ז'קט, לפני הכל, תאמינו לי, תהיה בן אדם. היהודי הכי אהוב בשמיים זה שהוא קודם כל בן אדם. אחר כך כל היתר. שנהיה בני אדם פשוטים, טובים, תראו איזה יהודים מתוקים יש פה, בן פורת יוסף, בן פורת הלחם. אתם נראים עכשיו כאילו עבר מהלחם מיירט בן פורת יוסף. עברו, אה? עברו הרבה חצי שנה האחרונה. הולכים לעבור פה עוד. עוד הרבה. עוד הרבה, אבל בעזרת השם הפעם הזו מקווה שממנה ניוושע. ממנה נראה משיח. שבעזרת השם מעלות תרשיחא תהיה מעלתה גבוהה ורמה וגבוהה ורבה ותהיה היא במעלה הגבוהה ביותר בעונות התורה והקדושה שבעזרת השם ניפגש יותר בשמחות, בבשורות טובות, מעשים טובים ובמצוות שנלמד אחד השני לעולמי עולמים אמן ואמן. קהל קדוש ויקר, אהובים שלי, אני רוצה להודות לרב הבית כנסת זכור לאברהם, הרב חיים המתוק והיקר, השם ישמרו ויחיהו, אדם שעל פניו ניכר ענווה, פשטות, קדושה וטהרה. כשם שליבו טהור ונקי, כך גם העיניים שלו. שהקדוש ברוך הוא ייתן לך תמיד מראות, לראות בטוב, אמן ואמן. שהקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש. את הראל האהוב שלי בכל הברכות שבתורה. את שלמה סוויסה בן אסתר, שרית סוויסה בת אבלינה, איתן אבוחצירא בן דניאלה, הראל עמר בן מירי, דניז עמר בת קוטי, מאיה, מיה ולני, עמר, בנות דניז. ברכה למשפחת עמר היקרה, ומשפחת איבגי היקרה. והצלחה, בריאות פרנסה ושלום בית, ורפואה שלמה לאפריים עמר, שבן 97, הסבא, שהשם ייתן לו אריכות ימים, ושנות חיים יוסיף לו. מוטי אסרף, ז'ורג'ט, שלום בית ואריכות ימים ופרנסה, ושבעזרת השם, בעזרת השם, קהל קדוש. יש פה שיעורים גם בלילות, נכון, בערבים. כל יום כאן? אז מה המקום רבנו? מאחורי הגולדה מול העירייה. אז שמה כל יום ב8:30 שיעור של הרב? נו, השתבח שמולד, זכיתם, זכיתם, זכיתם. מדהים, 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 מדהים. מדהים, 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 בן פורת יוסף. אז לדעת גם את זה בעזרת השם, שמי שרוצה לדעת פרטים, אפשר לפנות גם אליך, הרי לאהוב שלי, או לרב, אז אפשר לפנות גם לרב בעזרת השם. אתם רוצים לתת לי טלפון שאני אגיד את זה פה מול המצלמות, למי שרואה את השיעורים מהאזור הזה, ולא נמצא כאן או שכאן, שידע? 055, המספר של הרב? כן. 923? 95? 74. 055, 923, 9574. קהל קדוש, מעלות, אני נמצא כאן אולי לאחרונה פחות בגלל המלחמה, אבל בזכותכם אני מקווה שנהיה כאן יותר והרבה. מי שירצה לדעת מתי אני נמצא כאן, אני אתן לכם מספר טלפון עכשיו, פשוט, שתי שניות. תשמרו באנשי קשר את המספר שאני נותן לכם, שלחו הודעה, צרפו אותי, השם שלכם ועיר. מספיק שתרשמו מעלות. כל פעם שיש שיעור בחוסן, מעלות, נעריה, 10 דקות, נסיעה, גג, אה? כן, כן, אני אתן לכם מספר טלפון, תשמרו אותו. שיעור שלך? כן, שיעור שלי. כל פעם שיש שיעור שלי באזור שאתם גרים בו, עד 10 קילומטר רדיוס, יש לנו תוכנה שיש לנו, עובד על גוגל מפס,
אם זה ב-10 קילומטר רדיוס מהעיר שרשמת, אתה יכול לרשום כמה ערים, אז יהיה לך יותר אפשרויות. פשוט תשמרו את המספר, שלחו הודעה, צרפו אותי, שם, עיר, וכל פעם שיש שיעור יום לפני או באותו יום בבוקר, תקבלו הודעה. מי פה רשום אצלנו? קיבלתם הודעה שיש שיעור במעלות היום? הנה, אתה מנהריה. השתבח שם עולד. אז מי שרוצה את המספר טלפון, תוציאו טלפונים, תשמרו. 050-63-222-63. אני חוזר 050-63-222-63. זה טלפון לעדכונים, כל מי שירצה להתעדכן מתי יש שיעור בעיר שלו, אפשר במספר הזה. גם להזמנת שיעורים, אפשר להזמין שיעור במספר הזה, לכל מטרה, לכל הקדשה, בכל נושא, וזה המקום להודות להראל, ולכל שותפיך, לקדוש ברוך הוא, תודה שהזמנת אותי לכאן, והתרת לי, והסכמת לי לדרוש את הדרשה, על פי הנושא שאני אחליט עליה היום, ואני מקווה שלא הרזבתי. תודה רבה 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 לכם. ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה. אמן ואמן, והקדוש ברוך הוא יצילנו מיד כל אויבינו, ואיתם אויבינו. והקדוש ברוך הוא יצליח אותנו בכל המלחמות הפרטיות, הכלליות, ובמדינה שלנו ובעם שלנו. שזאת תהיה המלחמה האחרונה, שבאחריתה ובסופה, הקדוש ברוך הוא ישלח משיח צדקנו במהרה בימינו. אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, ולפיכך בלם תורה ומצוות, שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.